טבלה מעניינת של הרב רבר על שבת קודש. אם כן, נבוא פה טבלה אחרי טבלה, שבת קודש כמובן. מה עם התחייבות של שבת קודש? למה מוקדשת שבת קודש? הכל אלה טבלות מעניינות, כמובן כדי לעבור עליהן בפירוט, אבל אנחנו מראה לכם פה שלב אחרי שלב, מדוע ניתנה שבת קודש לעם ישראל, כמובן, ועובדי לוקחים מנשמים ויות לי, והייתם קדושים כקודש אני, שבת קודש. מהי המשמעות של שבת קודש? שבת קודש בית כל, כמובן זה המקום של הקדושה, שבת בית כל, קודש שבת. כיצד נקרא יום השביעי? בית כל, יום השביעי, יום השביעי, בית כל מופיע גם. שבת בית כל, כבוד השם. מה מתגלה כשיהודי שומר שבת בית כל? כבוד השם. כיצד נקראת השביתה ממלאכה ביום השבת? כמובן שבת שבתון מופיע פה, שבת שבתון. ומה ההגדרה של שמור את יום השבת, שבת שבתון? גם בדיוק מופיע, תשבתו שבתכם, שבתון, שמור את יום השבת לקודשו. למה התייחדה שבת מנוחת אמת, שבת מנוחה? כל זה מופיע בדילוגים, שבת מנוחה. ונוחת אמת, מה אם קיימת תכלית נוספת למה שבת? כן, נפש ונפש, שבת ונפש, נפש יתרה, נשמה יתרה. באיזה עוד עולם מתרחש לכבוד שבת? ויהי במשי שלקחתי לכם משנה. בדיוק מופיע פה הדילוג שעוד עולם, ויהי במשי שלקחתי לכם משנה. מהו האות לעולם שישראל התחייבו? כל מלאכת עבודה לא תעשו, כל מלאכת עבודה לא תעשו, שזה האות לעולם, כל בדילוגים כמובן. מה מעידים ישראל בשמירת השבת? אתה אחד, שמך אחד, מקמך לצורך אחד בארץ, בתפילת מנחה בשבת. מה כוונת בקשת שמיים? שוב ישראל, שבת להשם, לא תעשה כל מלאכה. לא תעשה מלאכה, שבת להשם, שוב ישראל. ומה עונשו של מי שעובר על יום השבת ישמו? נחרטה הנפש, כל עושה מלאכה, נחרטה הנפש. יום שבת ישמו? מה קורה למי שיוצא את השבת מקרא הקודש, והתקדשתם, אתם קדושים, קדושה? מופיע פה בדילוג, מקרא הקודש. האם שבירת השבת יכולה להביא גאולה? ביום השבת ישבו, תבוא אליה. ילמלא שמור ישראל שתי שבתות מיד נגלים, כבר בשבת, כבר יום השביעית ישבות. אליה יבוא. מה המשמעות של חילל ברית? שבת לשם אלוקיך לא תעשה כל מלאכה. שבת נקראת ברית. שבת לשם אלוקיך חילל ברית. לא תעשה כל מלאכה חילול ברית. מה מביא אדם על עצמו בחילול שבת בזדון? נחתה הנפש ההיא מהמאה. קודם שם חילל, נחתה הנפש ההיא חילול שבת. מה הדינות של מי שמחלל שבת בהתראה? בית אל ביום השביעי חילל, בית אל מת יומת יום השביעי. כן, טבלאות מעניינות על שבת קודש של הרב רבר.